דודו חמודו פגש את איבי, ליבי, אמי וגם את יתמר, והם אמרו לו, דודו, תספר לנו סיפור. אז דודו אמר, מה אתם אוכלות? אמרו צ'יפס. אז דודו אמר, גם אני רוצה, אבל זה רק לילדים. אז אמר דודו, גם אני ילד. אז הלכו והביאו צ'יפס. ועכשיו צ'יפס, כן, הנה, הביאו לי עוד מנת צ'יפס לילד הגדול. תודה רבה.